אומרת עושה מעט ועוד יוסי? עצוב. עצוב, הוא מתבונן, אז מה הצל אומר לו? תשמעו, כשבן אדם... לא לצלם את העבודה שלי, עוד לא מוכנה. את לא מבין למה עושה. קרמבו. עושה קרמבו, ראלה. כל הזמן מחזיק שזה לא יעזור. היי, מה? אז תחזיק. חזק. מה את עוד עושים? חשבתי לפה. לא, תוציא. הוא אדום. עד שתבין. אבא, היבי. אבו, בן. מה את עושה? נכון.